טירוף. פצועים. כאוס. פיין. הרבה דם. כואב הלב. למה? It's chaos. It's absolute chaos. People screaming everywhere. There's blood. כשקיבלתי את הקריאה הייתי בחלק היותר דרומי של יפו. בגלל שהייתי עם אופנוע יכולתי לנסוע נגד כיוון התנועה ברחוב יפת באופן מאוד מאוד מהיר, והגעתי לאירוע עצמו בסביבות 4 דקות מרגע הקריאה. מבת ים לאירוע עם אמבולנס עם סירן היה לוקח לפחות רבע שעה 20 דקות. לפי הזמנים הגעתי תוך 6-7 דקות. הכבישים היו עמוסים גם בגלל שאנשים חזרו ממקומות העבודה הביתה, וגם בגלל הביקור של סגן הנשיא, הכבישים היו עמוסים מאוד. הגעתי עם האופנוע, לקח לי להגיע מזמן הקריאה עד שהגעתי לזירה שלי, משהו כמו 4.5-5 דקות. We overheard on the radio that there was a stabbing, and it was our call. So the driver puts on the sirens and the lights, and we rush. From the second I get into the Monit, my phone starts buzzing with notifications, and I say to the cab driver, you know, the fastest you can, like you're an ambulance to Jaffa. כמה נפגעים יש שם? So we get there, and the first thing I notice is that there may be 5 to 10 police cars, and it's chaos. It's absolute chaos. We get to the scene, and it's just, we don't even know where to start. There are people screaming everywhere. There's blood. יש שלוש זירות. אחד, אלכוהול מדמם, דם עבר חצה לכיוון מתחום התחנה, פצוע אחד קל. בנוסף, שניים קל בגולדמן קויפמן. דווח לי על שניים קשה באזור השעון. אני מגיע לכיוון השעון. 2:25, אנחנו בשעון. נכנסתי לכיכר של השעון, היה הומה אדם וצעקות היה. Help me בעברית, באנגלית. הגיעה דקירה, שלושה נפגעים, החבר עדיין לא נפגע, זהו. הגיע עוד חובש עם אופנוע, הוא טיפל בפצוע, אני טיפלתי בפצוע. שכבה בחורה עם פגיעה מאוד משמעותית בבטן, מי שיחזיק על הפצע ביגוד, באתי, חבשתי אותה עם שתי תחבושות אישיות, נתתי לה חמצן, עוד חובש עם אופנוע הצטרף אליי, פתחנו לווריד ביד. הייתה אישה צעירה, בת 32, בהיריון מתקדם. היא לא אזרחית ישראלית, היא, אני חושב, אמריקאית. היה שם חושך, סובבתי את האופנוע לכיוון שלה, על מנת שיהיה לה טיפול יעיל. בהמשך ביצענו סריקות, אני ועוד שני אופנועים, ביצענו סריקות לכיוון צפון וחזרה לכיוון דרום לוודא שאין יותר פצועים בזירות. בשלב זה דיווחת שחמישה פצועים קורים. שימו לב כל הכוחות שבדרכם לנמל יפו, יכול להיות שיש מפגר נוסף. כולם שכפצים בבקשה. כולכם מתמדמים עם שכפצים ומחכים למתמדמים. 1-2-8-5. מוקד הכולנים פה מאחוריי מפעיל בשגרה כ-150 אופנועים בכל זמן נתון, או המוקד המפעיל שלהם. בזמן האירוע בטיילת ביפו, שלושה אופנועים שהגיעו מהר מאוד לשלוש זירות שונות יצרו תמונת מצב שהועברה מיידית ממוקד הכולנים פה למוקד הארצי פה לידינו. ביחד נוצרה תמונת מצב כלל ארצית שהועברה למפקדים בשטח. כך יכלו לשגר את האמבולנסים לזירות השונות ולבצע פינוי מהר מאוד של הנפגעים הדחופים לבתי החולים המתאימים. השילוב בין ההון האנושי לאמצעים הטכנולוגיים שפותחו לאחרונה במגן דוד אדום הם שילוב מנצח. הם שילוב שהביאו למעשה את היכולת הגבוהה של מגן דוד אדום לתת מענה לכל אירוע ולכל תרחיש, הן במדינת ישראל והן מחוץ לה. מדינת ישראל זקוקה למגן דוד אדום חזק. בזכות האופנוע הצלחתי להציל את האישה הזאת, ואני אומר את זה בוודאות. אם לא היה אופנועים אתמול בזירה, היינו גומרים את האירוע הזה בלפחות 3 הרוגים. איך שהגעתי ליפו עתיקה, נתקלתי בפצועה קשה והגשתי לטיפול מציל חיים. תוך מעט מאוד זמן הגיע צוות ניידת טיפול נמרץ של מד"א ופינה אותה לבית החולים יחילוב. לפי מיטב הבנתי היא חיה, הצלתם אותה.